בוקר טוב, שיעור הראשון במדעי האינטואיציה, אני מאוד מתרגש, זה דבר שמחכה כבר שנים, שנים שאני יודע שאני יודע ושעליי להעביר את המידע הזה ולשתף אותו, אבל כנראה שלכל דבר יש את הזמן שלו. ואנחנו מתחילים היום קורס מיוחד שהוא ביקש ממני, הקורס, שאני אלמד אותו מוקדם בבוקר, כי ככה זה מתאים בחוויה, ולא יכולתי אחרת. פשוט אני לא רואה את זה קורה בשעות אחרות, אבל זה מוקלט, ולכן גם ניתן יהיה לצפות בשיעורים בשעות אחרות, אבל הוא נברא, הוא נולד, כשהשמש מתחילה לזרוח, יש לזה הרבה סמליות, הרבה הקשר לאופן שבו האינטואיציה נולדת מתוכנו, מתוך החשיכה שבפנים נולד המידע. אז מפה אנחנו יוצאים לדרך, כמה ימים אחרי שהכרזתי שהקורס הזה יצא לדרך, נזכרתי לפתע שלפני 5 שנים כתבתי ספר על כל מה שיש לדעת על אינטואיציה, וזה ספר שנכתב לאנגלית בלבד, והוא חיכה אי שם באיזשהו אתר, איפה שעשו לי את העריכה הלשונית, מישהי מקנדה, וקצת שכחתי ממנו. ונזכרתי אחרי ש... הכרזתי שנעשה את הקורס הזה, לכן הספר הזה ילווה אותנו, הן למי שרוצה לקרוא, מי שקורא אנגלית, והן כחלק מהתכנים שנביא בשיעור. אז אני עושה עכשיו שיתוף מסך, ואני כבר אומר שהשיעור דינמי, זאת אומרת שמותר לשאול שאלות תוך כדי, מותר להפריע, אבל איכשהו תרימו יד, או שתעשו פה סימן איפשהו, כדי שאני יודע שיש שאלה. למה זה צריך להיות דינמי? אתם תראו בשיתוף מסך, איפה עושים פה שיתוף מסך? share screen, הנה, ואנחנו נכנסים פה ל... לזה, הנה. למה אני רוצה שזה יהיה שיעור דינמי? ולמה אנחנו פה עכשיו ולמה בתקופה הזאת? וזה התגלה לי הבוקר כשהתעוררתי בשעה המוזרה הזאת. הנה המשפט הראשון. למה עכשיו? ההיבט החברתי של האינטואיציה, וזה לא ידעתי כשכתבתי את הספר עד לפני 5 שנים, כי לא הייתה קורונה, ואני אישית לא התעוררתי להיות אדם חברתי, הייתי אדם מאוד לא חברתי, ואנשים לא נכנסו לבית שלי, ולא סבלתי gatherings ובמפגשים, ותמיד שיעמם אותי, ועצבן אותי. ואחרי שהפכתי להיות אדם יותר חברתי בצוק העיתים, עכשיו זה מתחבר לי למה עכשיו. מכיוון שאחד השינויים שאינטואיציה מביאה לנו, זה בעצם להגיד לנו שאינטואיציה היא כלי חברתי. ומה הכוונה? במקום שהידע הרלוונטי לאנושות יהיה מרוכז אצל כמה אנשים, ומשם הוא אמור להתפזר כרצונם ולפי השפה שלהם לכל השאר, אינטואיציה אומרת, כל אחד הוא מקור ידע ייחודי שרלוונטי לכולם. לכל אחד יש ידע ייחודי שנחוץ לחברה, לסביבה, ובעצם ההפעלה הנכונה של האינטואיציה זה ההפעלה של האינדיבידואלים הרבים לידע שלהם והשיתוף של הידע שלהם תוך כדי ההתפתחות האישית שלהם אל הסביבה. ולכן, למה עכשיו? כי אנחנו בתקופה שבה ההיבט החברתי של חיינו עלה לראש סדרי העדיפויות, וחלק מהשינוי החברתי הוא להעניק לאנשים יותר עצמאות וחופש. ועצמאות וחופש זה לא רק היחסים שלי עם השלטון, או הזכות שלי להפגין, או חקיקה משפטית וכל הדברים האלה. החופש האמיתי זה שאני בעל הבית של הידע שלי. קודם כל, הידע שלי נמצא אצלי, ואני לא תלוי כל הזמן באחרים שיתנו לי אישור למה נכון, וכיצד ללכת ומה לעשות ומה לקרוא. אז זה הסיבה למה עכשיו. כי עכשיו זה הזמן לייצר חופש חברתי, שהחופש החברתי בעצם מורכב מאינדיבידואלים
שיש להם את החופש להתחבר לאינטואיציה שלהם, את הידע והכלים והאומץ לזה, אבל זה לא מסתפק בזה. התפקיד של כל אינדיבידואל זה להזרים את האינטואיציה שלו אל הסביבה, ואנחנו נלמד על זה לא מעט בהמשך, כיצד אינטואיציה הופכת ליצירתיות. כלומר, לאינטואיציה אין ערך אם היא נשארת בתוכי, אין לה שום ערך. זה כמו זרם שנעצר, אין לו שום ערך, הוא לא קיים. ברגע שהוא בא לידי ביטוי והופך למתנה לאחרים, אז היא מתקיימת, אז היא הופכת לקיימת. אז זה למה עכשיו, ועכשיו אני רוצה להתחיל להיכנס לשיעור הראשון. השיעור הראשון בעצם נותן איזושהי הגדרה שכלית שנוכל איכשהו לחיות איתה לגבי מה זה אינטואיציה, כשמראש אני אומר, ואני אגיד לזה בהמשך, שאני מנסה להגדיר את הבלתי מוגדר, זה גם מה שעושה את זה מעניין, אבל גם מה שמזכיר לי להיות צנוע ולדעת שאני משתמש בכלים השכליים המוגבלים שלי ושלנו כדי להגדיר משהו שהוא מעבר לשכל ולהיגיון שלנו. אז ההגדרה שאנחנו נותנים פה כרגע, או אני נותן כרגע, זה אינטואיציה, זה לדעת מבלי שאני מבין כיצד הגעתי לזה. אוקיי? ואנחנו עוד נגיע לזה בהמשך, אבל זה הפרק הראשון, זה מה שמוציא אותנו לדרך, וכמובן שאנחנו נחזור לזה פעמים רבות, זה לדעת מבלי שאני מבין כיצד הגעתי לזה, ולכן גם היכולת שלי להסביר את זה, להוכיח את זה, לתת נימוקים לזה, זה די קלוש, כי אני לא יודע איך הגעתי לזה. אני לא יכול לבנות סכמה שאומרת, בגלל זה הבנתי את זה, ובגלל זה הבנתי את זה, אני פתאום יודע. ככה זה עובד עם אינטואיציה, זה עובד אחרת, ספוקים אחרים. ומכאן אנחנו מתחילים, כי מי שבשבילו זה קשה לעשות דיון שכזה, ולהגיד אני יודע כי אני יודע, והוא חייב, הוא מרגיש שהוא חייב לרצות את הסביבה, לתת אסמכתאות, בהסברים ונימוקים, והנה גם הוא אמר ככה, הוא מראש חסם את האינטואיציה שלו. אינטואיציה זה דבר שאתה חווה אותו, נותן בו אמון, הולך אחריו, ואתה לא תורח לנסות להוכיח, כי אתה גם לא תצליח, כי אינטואיציה והוכחה הם שני דברים שונים. אז אני מתחיל את הפרק בזה שאני כותב שבעיניי אינטואיציה זה הנושא הכי מעניין שיש. מרחב שיש בו ידע, שלא ברור מאיפה הוא הגיע, מרחב המחקר האינסופי שמחכה לאדם, והוא לא זקוק לשום מעבדה, והוא לא זקוק לשום קורס באוניברסיטה, אולי פה, קורס פה אצלי, בכל זאת שקצת פוקח את העיניים, אבל בעיקרון זה מחקר פרטי, זה מחקר אישי, זה מחקר שמגלה לך דברים שהם מעבר למה שאפשר להבין. בדרך כלל בעיניי זה המסלול הכי מעניין והכי מרתק שעומד בפני האדם, וזה פוקח את העיניים לאדם לכך שהוא מעבר למה שהוא רגיל לחשוב שהוא. זה כאילו יש לנו דלת למרחבים מקסימים ואינסופיים של ידע, התפתחות, צמיחה, הכרה של מי אנחנו באמת, הכרה באינסופיות שלנו. זו דלת, האינטואיציה היא דלת שמאפשרת לנו ללכת ולהיכנס לשם ולטעום במשהו מעבר לחיים המוכרים לנו, וזה, כמו שאני אזכיר לא מעט את המושג מדע, אנחנו עוסקים פה במדעי האינטואיציה, זה בא לפגוש את המושגים הרגילים של מדע, שלפני כמה מאות שנים היה אחד הדברים החשובים באנושות, מה שהעביר את האנושות משעבוד לכנסייה, למצב שאנחנו חוקרים ועצמאים, אבל המדע עכשיו הגיע למקום שבו הוא מגביל אותנו רק ל... מה זה? מישהו פה מקשקש לי? אין איך זה קורה? רואים את הקשקושים האלה? אין לי מושג מאיפה זה בא, יש לנו התקפת חייזרים, לא משנה, אני מיודד עם חייזרים, זה בסדר, אז באמת מעניין מאיפה זה בא. אז המדע שיש לנו היום הוא בעצם מדע על המציאות הפיזית שלנו, פחות או יותר,
ושמה הוא נשאר, הוא לא הולך מעבר לזה. אבל האדם יודע שהוא יותר מזה, הוא רוצה יותר מזה, ולכן אם הוא רוצה לדעת יותר מזה, הוא לא יוכל להסתמך על המדע הרגיל, הוא יצטרך למצוא את המדע בתוכו. אפילו איינשטיין חשב ככה, שזה הדבר הכי מעניין, יש איזה ציטוט, יש מיליון ציטוטים של איינשטיין, לא יודע אם אמיתיים, אבל הוא אמר שאין משהו ממש בעל ערך חוץ מאינטואיציה. וכנראה זה הגיע ברבות ימיו, אחרי שהרבה חקר וגילה ונחשף, ובסופו של דבר הבין שזו האינטליגנציה האמיתית של האדם. האינטליגנציה האינטואיטיבית. הדבר הבא כן, טליה, תעשי אנמיוט, תעשי אנמיוט. במיוט. אוקיי. אם מותר לי להפריע לך לשנייה ולתת דוגמה כל כך רלוונטית לסיפור הזה, שכל מילה שאתה מדבר, אני מדברת על סיפור אישי לפני למעלה מ-40 שנה, שחליתי בסרטן, לא היה אינטרנט, אני לא מלומדת, הרופאים התחננו שאני אקבל כימותרפיה והקרנות, ובאינטואיציה האישית התנגדתי, ואני קוראת לזה מתנת אלוה שניתנה לי, כי אין הסבר אחר, ואני פה היום אחרי למעלה מ-40 שנה. וזו הייתה רק האינטואיציה שלי, שום דבר אחר. אז סליחה שהפרעתי, תמשיך. לא, אין מה לבקש סליחה, כי זה מה שאני מבקש מכם, אני מבקש מכם להפריע. אוקיי, קחו בחשבון שאני לא כל הזמן רואה את כולכם, אבל אפשר לשלוח צ'אט, ואת הצ'אט אני יכול לראות. אז תודה רבה על ההפרעה, טליה, ונמשיך לנושא הבא בפרק הראשון, שאני ממליץ לקרוא אותו לפני ואחרי השיעור, שהחידוש הוא שאינטואיציה היא סוג של חומר לימודי, ממש חומר לימודי, זאת אומרת שהאינטואיציה מקדמת אותך לדעת יותר מאשר קודם, שהוא מגיע מבפנים ללא תלות במורה, בספרייה, בהורה. זה חלק מהמהפכה האנושית של היום, לעומת מה איזשהו רצון להשתלט על האנושות. בסופו של דבר האדם העצמאי החופשי יודע שהוא פחות תלותי בסביבה או בגורמים חיצוניים, כולל גם בידע שלו או בהכוונה הפנימית שלו. ואין לו, למעשה, אין לו ברירה אלא להתחבר לשם, כי מתי שהוא יכול להגיע למצב שהוא לא יקבל שום הדרכה ושום הכוונה מבחוץ, כי הוא יבין שאי אפשר לסמוך עליהם, הוא יהיה חייב להיכנס פנימה, בדיוק כמו שטליה נתנה לנו את הדוגמה עכשיו, אבל לא שזה המלצה שמתאימה לכולם תמיד, שהם פוגשים מה שזה, כל הפנימי של טליה הוביל אותה לבחירה שלה, להחלטה שלה, ולקחת סיכון, וזה חלק מאינטואיציה, ולקחת סיכונים, אנחנו נדבר על זה הרבה. וזה מוביל אותי לנושא הבא, ולשאלה, לאיפה תשוקת הידיעה שלך או שלך לוקחת אותך? האם זה למרחבים של מה שכבר ידוע? נניח לקחת ספר, ללמוד משהו על הטבע, או על משהו שכבר חקרו, או שיש לי תשוקה לדעת מעבר לזה. האם אני יודע שאני יכול לחקור מעבר לידוע? יש פה גם שאלה של סוג של דימוי עצמי, ביטחון עצמי. האם חינכו אותי לחשוב שאת הידע שלי אני יכול לקבל רק מגורמים מסוימים? האם ככה התרגלתי לחשוב, שזה מאוד, מאוד מצמצם אותי? או שהתפתחתי להבין שיש לי ידע שהוא מעבר למה שנגיש באינטרנט, בספרייה, בספרים, אצל האנשים המנוסים? אולי יש לי ידיעה, אולי יש לי ידע שמקדים את זמנו, אולי יש לי ידע שהאנשים המנוסים יגידו בבת אחת שזה לא רלוונטי, אלה שיודעים, אלה שהם בעלי הסמכות. האם יש לי תשוקה ללכת למקומות האלה ולטייל בהם? כי בסופו של דבר תשוקה זה מה שקובע. אם יש לי תשוקה, ואם אני לא מפחד מהעצמאות הזאת של אני אחקור בעצמי, אני אגלה,
אם אני מוכן ללכת למסע הזה, אז אני אקבל את כל הכלים להיות במסע הזה. אבל אני צריך להחליט. אני צריך לבחור. אני צריך לדעת שאני אקח את הסיכונים שלי, ואז אני יוצא למסע בארץ הפלאות. אבל אם אני לא מרגיש את התשוקה הזאת, אם אני לא נותן לעצמי את האישור הזה, אני לא יכול ללכת לשם, ואף אחד לא יוכל לתת לי את האישור הזה. זו בחירה לחלוטין שלי. וזו שאלה שאני משאיר לכל אחד מכם, לאיפה תשוקת הידיעה לוקחת אותי, וכפי שאני אזכיר בהמשך פעמים רבות, לאינטואיציה יש קשר חזק מאוד לתשוקה. אינטואיציה ותשוקה מחוברות, למעשה, ופעמים אנחנו נגלה, שאם אני רוצה לדעת מה האינטואיציה שלי אומרת, אני צריך לשאול מה התשוקה שלי אומרת. והתשוקה הרבה פעמים יותר ברורה. אני מרגיש שאני רוצה, שמתחשק לי, אני מרגיש את התשוקה לעשות משהו, לבחור משהו, אני לא מבין למה. התשוקה היא המצפן שמורה לי את מה שהאינטואיציה רוצה לספר לי. התשוקה הופכת את דברי האינטואיציה למילים יותר ברורות, ולכן תמיד יש את השאלה, לאיפה תשוקת הידיעה שלי לוקחת אותי? מה אני משתוקק לדעת, ואפילו מעבר למה שיכולים להסביר לי? כמה מילים עליי, אני הבנתי מתישהו שיש לי תפקיד בחיי אלה, ללמד, להסביר, להדריך, לאמן, לאפשר לאנשים גישה למקום הזה, לא לחינם נמשכתי לציור אינטואיטיבי לפני, לא יודע, 20 ומשהו שנים, ולהכשיר מדריך הציור אינטואיטיבי ולכתוב על זה ולהתאמן ולצבור ביטחון כמה שאפשר באינטואיציה. ואני שמח מאוד שיש לי את הזכות, בעיניי זה חלק ממהפכה אנושית שמתרחשת עכשיו, שמעניקה לאנשים את הכוח לבחור בשביל החיים שלהם, בדיוק במקום שבו חלק מהאנושות מנסה לגרום לאנשים פחות לבחור. אז אני שמח שיש את האפשרות הזאת, ושיש את הקהל הנפלא הזה שמאפשר לזה לקרות. הלאה. אינטואיציה היא נושא שקשה להסביר. למעשה אני לא יכול לגמרי להסביר לכם אינטואיציה, אני יכול לתת לזה כמה הגדרות, אבל אם אין בינינו איזושהי הסכמה אינטואיטיבית, ראשונית, על מה אנחנו מדברים, אנחנו לא יכולים לדבר על זה, וההסכמה האינטואיטיבית הראשונית היא מעבר לאפשרות להסביר, פשוט יודעים שאנחנו יודעים. לא לחינם כל מי שהגיע לפה וכל מי שיצפה בהקלטה, הגיע לפה ויצפה בהקלטה, כי הוא יודע בפנים משהו שהוא לא יכול והוא לא צריך להסביר. ולמעשה הרבה פעמים אינטואיציה ולהסביר זה שני דברים הפוכים. מאינטואיציה אני יכול לפתח ידע, לבנות אותו ואז להסביר אותו, אבל המקור, את המקור אני לא אמור להסביר, המקור הוא מקום ש... לפני ההסברים. וכמה שקשה לי כרגע גם להסביר את מה שאני אומר, ואני אשאיר את זה ככה, אשאיר את זה ככה מורפל, כי המטרה בסופו של דבר, של כל הקורס הזה, זה לא ללמד, זה לעורר, זה להזכיר, זה להפגיש, זה לא שאתם צריכות לזכור בעל פה את הטקסט, ואחרת לא תדעו, לא, זה פשוט ללחוץ על כפתורים, להכניס את הביטחון העצמי, להזכיר לנו שאנחנו הרבה יותר גדולים ממה שנדמה לנו, זה הלימוד האמיתי. יש לאינטואיציה חוקים, אנחנו נדבר על זה, לפי שאני מבין. אבל החוקים הם חוקים אחרים ממה שאנחנו רגילים כחוקים של חומר לימודי, חומר של ידע, אבל יש חוקים, יש כללי הפעלה, ויש... את הגורמים שתמיד יפריעו, ויש את הגורמים שתמיד מעוררים את האינטואיציה, יש כללי משחק. וכיף שיש כללי משחק. זה בדיוק כמו הגישה של אומנים להשראה, למוזה. פעם חשבו שמוזה או השראה זה דבר שמדי פעם בא, שבא לו לבוא. ואז היו אומנים שנכנסים לתקופות של שיתוק, כי אין להם השראה. אבל זה לא שאין להם השראה, הם פשוט נכנסו לאיזשהו דיכאון, לאיזושהי תקיעות, ולא ידעו שהם יכולים על ידי פעולות מסוימות ואימונים מסוימים להביא את ההשראה שלהם, גם כשהיא לא נמצאת כביכול. יש חוקים
אבל אם אני לא מכיר את החוקים, אז אני באמת פשוט מחכה שזה יבוא או שלא יבוא, ואז אני יותר מוגבל. ובאמת קשה לדבר על חוקים כשמדובר במקום שיש בו מסתורים, הפתעות, באי ודאות, אבל כן, זה היופי של העניין. בתוך המרחבים של המסתורים, באי ודאות, יש לנו כמה עוגנים שנוכל להישען עליהם. אז כמו שאמרתי, אינטואיציה זה לדעת, בלי להבין כיצד הגעתי לזה. אני יכול לספר לכם שאתמול מי שאמר לי בטלפון, תשמע, הולכים להשבית את תחנות הדלק, לך תתדלק, מהר. זה מה שעשיתי. אבל כל הדרך, האינטואיציה שלי אמרה לי, לא צריך, לא צריך, אל תדאג, אל תפחד. אבל אני אמרתי, לא אכפת לי, אני הולך ומתדלק. והכל הגוף אמר לי, לא, יהיה בסדר. תדלקתי. ואחרי שעה ראיתי הודעה שהתוכנית להשבית את כל אלה בוטלה. אינטואיציה אמרה לי את זה, אבל באותו רגע לא הקשבתי לה, וזה קורה. אנחנו לא כל הזמן חשובים אליה, אבל לפחות אני יודע בדיעבד שהמסר הזה נאמר לי. אני לא כועס על עצמי על זה, אני מבין שזה החלק האנושי הפוחד שלי, אבל אני מכיר בזה שהייתה שם האינטואיציה והיא דיברה איתי. ואז בפעמים אחרות אני אוכל להיות קצת יותר אמיץ, ולתת לה יותר מקום, ולפעמים לא, וגם זה בסדר. אוקיי, לגבי ידיעה, לגבי ידיעה שלא קשורה ללימוד וצבירת ניסיון וידע, כאן זה אחרת, כבר דיברנו קצת, בעצם אנחנו צוברים פה ניסיון בלהתחבר לאינטואיציה. זה הניסיון המצטבר, זה הידע שלנו. לא התכנים עצמם שמגיעים, אלא איך מגיעים לשם. זה הדבר, זה הנושא הלימודי שנמצא פה, אבל לא מכיוון שלמדתי ידע מסוים, אלא למדתי בעיקר את איך להגיע. מהי הדרך אל הספרייה הפנימית? זה מה שאנחנו, ואצל כל אחד אגב, הדרך היא קצת אחרת. אני אומר לכם את זה כאדם שיש לי תואר, דוקטור לרפואה, ואני מכיר היטב את המדעים, או מה שהם היו אז כשאני למדתי, ושם ברפואה אתה לא אומר שום דבר שיש לך אסמכתה אליו. אתה לא אומר שאין לך אסמכתה. אתה לא אומר, זה מה שמחנכים אותך מגיל צעיר כרופא. אל תגיד משהו שאתה לא יכול לתת לו תוקף של מחקרים או של בספר, אל תגיד, וככה בעצם מחנכים אותך להיות סוג של רובוט לא אינטואיטיבי. אני יכול להבין למה זה רלוונטי לרפואה, לרפואה הזאת, אבל אני חושב שזה גם בהרבה מקומות אחרים, מחנכים אותך גם במשפחות, אל תגיד סתם דברים, אל תגיד דברים שאתה לא יודע מאיפה הבאת אותם, זה חינוך. והחינוך הזה חוסם את האינטואיציה, חוסם את הייחודיות, חוסם את היצירתיות, ופה אנחנו לומדים לסמוך ולהקשיב לידע הזה שהוא כבר עשה את הבדיקות שלו, כבר יש לו את הסמכתאות, אבל אנחנו לא נקבל את רשימת הרפרנס, אנחנו נצטרך או לסמוך על זה או לא, וזהו. אבל לא תהיה שם הסמכתא, לא נקבל גיבוי, נצטרך לקחת איזשהו סיכון, לא יהיה לנו הוכחה מראש. אינטואיציה תמיד תגיד לנו ללכת למקום מסוים, היא תגיד, כדאי לך ללכת לשם, אבל אני לא אסביר לך למה. ככה משחק. אוקיי? אני לא אסביר לך למה. כשתגיע לשם, אולי תבין למה, אבל אתה חייב להגיע לשם בדרכך, ולהיות מספיק אמיץ לסמוך עליי. ככה זה עובד. זה הנה לכם חוקי משחק, דוגמה לחוק אחד, שהיא מושכת אותנו לאיזשהו מקום שיש בו אי ודאות, וכאשר נעשה את כל הדרך משם, חלק מהאי ודאות יתפורר, יתהפוך לוודאות, וכל פעם יתקדים את זמנה, וכל פעם מחדש, זה כל פעם מחדש, זה לא שפתאום אני אדע הכל, לא, כל פעם הערפל יבוא מחדש, והאינטואיציה תסמן לי עוד מקומות בתוך הערפל, ואז או שאני סומך עליה, או שהפעם לא, או שאני מתדלק, או שאני לא מתדלק. שתי האופציות בסדר אגב, העיקר שאני יודע שהן קיימות. וכאן אנחנו באמת נכנסים לבעיה אישית וחברתית. איך אני מגשר, איך אני אמור לדעת
איך אני אמור לדעת, איך אני אפילו גם יכול לתקשר את הידע שלי בלי האישורים הרגילים שנותנים לזה תוקף? איך אני יכול להגיד לאנשים שקרובים אליי, אני יודע, שאני לא יכול להסביר את זה, אבל אני יודע. האם אני יכול להציב את עצמי בתוך מרחב חברתי, ולהגיד, זה מה שאני מרגיש, זו הידיעה שלי, למרות שאחרים יטילו בזה ספק, או אפילו ילגלגו או יצחקו. האם אני יכול ביני וביני לבטוח בזה, למרות שגם אני בעצמי לא לגמרי בטוח שזה נכון? אלה שאלות מאוד משמעותיות, זה חלק מהתהליך הלימודי, זה אף פעם לא 100%, זה כל הזמן סוג של משחק מעניין, בין החוויה הזאת שאני יודע, לבין החלק שבי שאומר, סליחה, אתה לא יודע. ולא לשכוח כמובן, שזה אף פעם לא נקי, כי אינטואיציה זה לא הדבר היחיד שזורם בתוכנו בחוויה שלנו, או באיך שאנחנו מבינים את המציאות. אנחנו מושפעים מאוד דברים. יש חרדות, יש פחדים, יש ניסיון קודם, יש דברים שלמדנו מאנשים מסוימים, יש ציפיות. זה לא הדבר היחיד שקיים בשטח, באוויר, באווירה. זה חלק. וכשהחלק הזה מגיע, אנחנו יודעים שהוא מגיע, אבל הרבה פעמים זה קצת מבלבל. וחלק מהתהליך הלימודי זה להשתפר ביכולת, למשל, להבדיל בין אינטואיציה לפחד. ומה שעוד יותר מסבך ומסקרן, שאינטואיציה היא מפחידה. ואיך אני מבדיל בין הפחד החיובי שבא יחד עם אינטואיציה, כי היא מובילה אותי אל הלא נודע, לבין הפחד מאינטואיציה. שני פחדים שונים. הפחד, נניח אינטואיציה אומרת לי עכשיו, לעשות איזושהי בחירה מוזרה, זה יפחיד אותי. זה יוצא לי מאזור הנוחות, מאזור ההבנה, מאזור הביטחון, זה אמור להפחיד, ואני אצטרך קצת אומץ. אני צריך לגייס אומץ ולהגיד, וואלה, אני הולך על זה. זה פחד מסוג אחד. יש פחד מסוג אחר, של אני מפחד לדעת, אני מפחד לשמוע משהו חדש, לכן אני חוסם את זה, פחיד מדי, מה שלא הגיוני אני לא לוקח. זה הפחד שאנחנו רוצים ללמוד לחלוף על פניו, והוא תמיד הרבה מתחרה עם אינטואיציה. הוא יגיד, סליחה, מאיפה לך ולמה לך? אל תיקח את הסיכון. זה פחד אחד, וזה כמו כל מעצורים שאנחנו מכירים מפני יצירתיות, או מפני יוזמה, זה הפחד שמקטין אותנו. ויש את הפחד האחר שנלווה אל הצעדים שאנחנו עושים מתוך הנחיית האינטואיציה, אפילו תוך כדי, אני אגיד, האינטואיציה שלי אומרת לי עכשיו, סל הים, נניח, אוקיי? מה הים? חורף זה? סל הים. ואז גם בדרך במכונית, למה אני נוסע בכלל? למה אני עושה את זה בכלל? יש פחדים של תוך כדי תנועה מהמעשה שמוביל להיוודאות, ויש פחדים שמונעים ממני בכלל להתחיל את התנועה. אלה שני פחדים שונים שאנחנו נרצה להכיר אותם. עוד שאלה שאני שואל, וזו שאלה שכדאי שנשאל את עצמנו, כיצד, אני חושב שלא עשיתי, אנחנו בהקלטה? כן, כן. נזכרתי לפתע ש... אז... איך המדע, כן, אנחנו בהקלטה, אני שכחתי, אתם רואים, האינטואיציה שלי פה לא עזרה לי, האינטואיטליה הייתה האינטואיציה שלי. אז איך המדע הרגיל, וזה משהו שכדאי לשאול את עצמנו רטרוספקטיבית מהילדות שלנו, הרי למדנו, כולנו בוגרי בית ספר, תיכון, אולי אוניברסיטה, ושם לימדו אותנו דברים, ועכשיו אני אומר, בתקופה הזאת של האבולוציה שלנו, אני שואל כיצד אותם מרגלים, אותו מוסד לימודי,
הפכו בעצם ממקום שאמור להעניק ידע, למקום שחוסם אותנו מפני ידע. מרגיל אותנו איך לחשוב, להישען בעיקר על חשיבה הגיונית, על מוח שמאל, פחות להאמין לתחושות שלנו. וזה הלך והתפתח עד לממש מדע ומדענים ואוניברסיטאות ומעבדות מחקר, כל אלה שיש להם ערך גבוה מאוד, ומאפשרים לנו למשל לעשות את שיחת זום הזאת, אבל יחד עם זה, זה חסם בפני רבים מאיתנו ידע רחב יותר שאנחנו אמורים להגיע אליו. אותו מדע בדיוק, אותו מדע שאמר, זו המציאות, כי חקרנו וגילינו במיקרוסקופ או בתצפית שלנו, בנוסחאות שלנו, זו המציאות, ותלמדו שזו המציאות. כשאנחנו רגילים שהמדע אומר לנו מה זאת המציאות, בילדות, אז יש לנו פה איזשהו מחסום מאוד משמעותי, ובהסתכלות רחבה, התפקיד של המחסום הוא שנעבור אותו. כלומר, עלינו להודות למדע ולאנושות שהגיעה למקום הזה, שמחייבת אותנו להתעורר ולהחליט שזהו זה. עכשיו אנחנו מתחילים למצוא את הידע בתוכנו. וכפי שאמרתי בתחילת השיעור, הסיבה שאנחנו פה, לא יודע איפה באו קווים אדומים האלה, מעניין. כנראה שאף פעם לא נדע, לא נוכל לחקור את זה. אינטואיציה זה סיפור חברתי. אפשר? ותכף קאטי, אני תכף נותן לך, אני מסיים את המשפט, וקאטי למשל, היא בן אדם מאוד חברתי. פגשתי אותה בשוק אחד, היא פשוט חילקה שום. לא אמרתי, מי זאת המשוגעת הזאת שמחלקת לכולם שום, תוקעת לך שום ביד והולכת. אחר כך גיליתי מי זאת האישה הנהדרת הזאת ששופעת נתינה, ואישה מאוד חברתית. וזה מה שמשמעותי בשביל להגיד לקראת סיום השיעור, שמצד אחד אינטואיציה מרחיבה את היחיד, אבל בהסתכלות רחבה יותר אינטואיציה זה דרמה חברתית, כי אנחנו זקוקים לידע שיש לכל אדם באופן שונה, כל אחד, כל אדם וה-DNA שלו גם יש לו ידע ומתנות לתת, שאנחנו זקוקים להם. והידע החדש שהולך להצטבר לנו הוא לא רק הידע שמגיע מהמדע, אלא מידע של כל אדם שהוא בעצם סוג של מדען בעצמו, בדרך שלו, ושתפקידו להקשיב לזה ולהזרים לנו, לכולנו, את המתנות שלו. זה למה ולזה, לכן אנחנו פה עכשיו בתקופה המיוחדת הזאת. כן, קאטי. בוקר טוב, יום טוב. נדמה לי שאני המקור לאדום, תכף נראה. לא, לא. חשבתי שכן, בסדר. רציתי להעיר פה, לחדד את מה שאתה אומר. בסופו של דבר, אנחנו כל הזמן אומרים, אני הולך לפי תחושת הבטן. תחושת הבטן שווה אינטואיציה. לא, לפני כמה שנים עשיתי הרצאה על קבלת החלטות, ולקחתי את יוסי כהנמן ודני, שכחתי את השם משפחה שלו, שפירה אני חושבת, שהם אומרים שבסופו של דבר אנשים, שיש כמה שיטות לקבלת החלטות, חוכמת ההמונים, שכל, ידע, מדע ואינטואיציה. אבל בסופו של דבר המסקנה של המחקר שלהם הייתה שהאנשים, כמה שהם חושבים שהם הולכים על החלטה לפי השכל, הם הולכים לפי הרגש ההתחלתי של התחושת בטן, של האינטואיציה. אז גם אם אנחנו רוצים להתעלם מהכוח, מההובלה של האינטואיציה, זה קורה באופן אוטומטי בלי שאנחנו נתכוון, נרצה או נתנגד לזה אפילו. כאילו, יש אנשים כמו רופאים שקיבלו הנחיות ויש להם לוז כזה, תוכנית עבודה, אבל בסופו של דבר, אם הם מתחברים לאנושיות שלהם או להרגשה הראשונית, אני כתבתי גם בצ'אט, יש את החוויות ילדות, יש את כל מה שבונה את הבן אדם, את האינדיבידואל שמשפיע על ההחלטה שלו, וזה בא מהאינטואיציה. אז האינטואיציה זה דבר מאוד חשוב, גם אם אנחנו נרצה להתעלם מזה. יום טוב. תודה רבה, קאטי, וזה... ותודה למחמאה.
רגע, אתה יכול להעביר, להעביר לנו את הצילום של ראשי פרקים? כן, כן. ראשי פרקים, אגב, זה הם כתובים גם בפרק עצמו. זה ראשי פרקים של הפרק שכתוב. עכשיו, שני דברים אני רוצה להגיד, קטי, בקשר למה שאמרת, קודם כל תודה על ההערה, וזה חשוב שתדברו. אם לא היום, עוד מעט נגמר השיעור, אבל בשיעור הבא, ובין שיעור לשיעור פתאום תתחילו לכם תובנות ותגליות ותפגשו את האינטואיציה שלכם, וזה עוד חלק מהעניין החברתי. כשאנחנו ביחד כחברה מעודדים את האינטואיציה בתוכנו, אז כל אחד מרגיש יותר ביטחון. אני חלק מחברה, זה לא הופך אותי למוזר ולאחר, וזה לא מפריד אותי. להפך, אני יכול לשתף, ואנשים, גם זה יעזור לאחרים להתעורר לאינטואיציה שלהם. אינטואיציה זה עניין חברתי, למרות שזה עניין אישי. אפרופו מה שמדברים בשנים האחרונות על דמוקרטיה או דיקטטורה, מה שקטי אמרה זה בדיוק העניין, לא יודע אם התכוונת לזה בסופו של דבר. כאשר מאלפים אדם לא להקשיב לאינטואיציה שלו, נוצרת דיקטטורה. זאת דיקטטורה. ההמון של האנשים שהולכים לפי צו של התקשורת או מישהו שהוא אמר להם, לא מקשיבים לאינטואיציה שלהם, שאינטואיציה שלהם תמיד מובילה למקום טוב. אגב, אינטואיציה היא תמיד בעד האדם. נגיע לחוק הזה, חוק, הגדרה. אינטואיציה היא תמיד בעד התפתחות האדם. אבל במסגרת כללי האנושיות, יש אפשרות לבלבל אותנו, ויש לנו אפשרות להיכנע לפחד, יש אפשרות כזאת. ואני חושב שאם יש דבר כזה שנקרא עריצות או חופש, אנחנו לא צריכים את המושג דמוקרטיה, אלא אנחנו צריכים מרחב שבו לאדם יש את הנגישות לחופש הפנימי שלו, לקול הפנימי שמנחה אותו איך להתקדם, איך לרפא, איך לצמוח, איך להתפתח, מה לעזוב, למה להתחבר, זה חופש אמיתי. ודבר שני שאני מגיב לקטי, זה שיש משהו מאוד צנוע באינטואיציה. היא מאוד צנועה, היא יודעת את עצמה, היא לא צריכה להוכיח את עצמה, היא לא באה בכוח. אבל מאחורי הקלעים, בדיוק כמו האנרגיה הנשית, היא זו שקובעת. גם אם היא לא עושה הרבה רעש וצלצולים ובאה לפרונט, מאחורי הקלעים, היא זו שקובעת, היא זו שמושכת בחוטים. והיום אנחנו קצת מזיזים אותם מאחורי הקלעים קדימה, כי הגיע הזמן במסגרת תהליך האנושות שהאנרגיה הנשית תתעורר להנהיג את הפלנטה המסוכסכת והכואבת הזאת, כי היא צריכה עכשיו את האנרגיה הנשית. כן, תליה? אני חושבת שבזכות האינטואיציה כולנו כאן התחברנו לתנועה של הבית שלנו. כי מה היה, איזה הסבר היה לנו? מי יודע בכלל מה זה? מי הבין מה זה? האינטואיציה גרמה לנו להגיע לפיקניקים, להבין שיש משהו שאנחנו רוצים להבין אותו. ובזכות האינטואיציה אנחנו כולנו איתך, ותודה רבה. תודה רבה, אנחנו פה איתנו ואנחנו לקראת סיום השיעור. אני רוצה להזמין אתכן לשוב ולקרוא את הפרק הראשון, ולהתחיל לתעד כל מיני רגעים של דיאלוג עם האינטואיציה, של תחושה בגוף לעשות משהו שאני בעצם מספק אם לעשות, דברים שהסכם, דברים שאולי לא הקשבתי לאינטואיציה, זה גם חלק מהלימוד, אינטואיציה באה ובחרתי שלא, וזה בסדר, זה לא פספוס, זה לימוד. וכן עמד. יש לזה ספר, אני לא בטוחה בדיוק על מה אתה בטוח. בתעשיית הספרים עכשיו, יש ספר אחר שצריך לצאת לאור, והספר הזה יהיה הבא אחריו, אבל הוא יצא דווקא כ-PDF, כי הוא כבר מוכן כמעט לגמרי. לא, אבל אני מתכוונת, אמרת לקרוא, איפה אני קוראת, מה אני קוראת. בקבוצת הוואטסאפ פרסמתי את הפרק הראשון, אני אקפיץ את זה שוב. אז אני חושבת שאני לא בוואטסאפ. אז אוקיי, אז רק הצטרפתי עכשיו, אז כנראה שאתה צריך לחזור. אז אוקיי, על הכיפה, אז תודה. אני אחפש את זה, אני אחפש אולי מקום אחר שזה יותר נגיש, פרק הרי, יהיה לכם את הנגישות לכל פרקי הספר, וגם זה, אגב, סוג הלימוד, לא אמרתי את זה, אבל אני אומר את זה שוב, להבדיל מאיך לומדים היום בבתי ספר, לימוד התנסותי. לכן לא כל כך צריך לכתוב. אנחנו לומדים דרך ההתנסות, דרך התנועה, דרך החוויה, אינטואיציה נמצאת בגוף, אינטואיציה נמצאת בחוויה, מסלולי החוויה הם ערוצי הלמידה, אוקיי?
פינקי, הספר הוא באנגלית. הספר הוא באנגלית, והראשי פרקים... הראשי פרקים שנתת עכשיו על המסך, לזה התכוונתי אם אתה יכול לשתף אותנו בראשי פרקים האלה. בוודאי, בוודאי. הכל גם... אכן הספר באנגלית, מי שלא מסתדרת עם אנגלית, אז לא, אז בלי ספר בינתיים. אבל אמרתי שהלימוד הוא חווייתי, זאת אומרת שאנחנו קוראים, לא מתעכבים יותר מדי על מילה פה, מילה שם, זאת קריאה רציפה, זורמת, גם מי שקורא תקשורים, הדרך לקרוא מידע גבוה, זה בתנועה. אתה לא מנסה יותר מדי למרקר ולהגיד, הבנתי, וזה מתחבר, אתה פשוט זז וסומך על המידע שהוא נספג ונכנס אל הלא מודע. עוד שאלות לפני שנסיים, השמש כבר זרחה. איך אתה הגעת לזה? אני לא הגעתי לזה, זה הגיע אליי. אבל יש כמה סיפורים מעניינים, אבל אלה תהליכים. אלה תהליכים שדבר מוליד דבר, מוליד דבר, כל מיני משברים, כל מיני שינויים. פתאום משהו בך אומר, די, תפסיק, אל תלך לפה, תפסיק את זה, תצא מפה, תעשה מרד כנגד זה. זה תהליך, זה לא אירוע אחד. זה דבר מוביל לדבר, ויום אחד אתה יודע שאתה יודע. ככה. אוקיי, עוד שאלות? עכשיו, במשך השבוע בין הפגישות, גם אפשר לשאול שאלות, או לבקש שנרחיב בנושא מסוים שנראה לכם רלוונטי, או שפתאום איך זה קשור לאינטואיציה. כמה שיותר שאלות, יהיה יותר מעניין, וגם נדע יותר. שאלות הן בעצם הבסיס לידע. ואינטואיציה מאוד אוהבת שאלות. אבל לא שאלות שאני מנסה בכוח לענות עליהן, אלא שאלות שפשוט, אני שואל, אני תוהה כמו ילד. ויש את השיר הזה של חווה אלברשטיין, שילדה ששואלת את אמא שלה הרבה שאלות ומשגעת אותה, אמא מתי יהיה כבר גדולה, עוד כמה שנים ילדתי, ויהיה לי תינוק בתוך עגלה, כמובן שיהיה לך ביתי, ואמא ממשיכה לשאול ושאלה, עד שאמא מתעייפת כבר אין לה כוח לענות. והשיר מסתיים בזה ש... אנחנו מתבגרים, אנחנו פשוט מפסיקים לשאול. אז אני מזמין אתכם לשאול שאלות נאיביות, שאלות סתם בא לכם, וזה מאוד מאוד מזין את התהליך, ושככה שלא יבוא רק עם ראשי פרקים, אלא שאתם, מהאינדיבידואליות שלכם, תוסיפו לנו ותעשירו דרך שאלות ותובנות. כן, קטי, ונסיים. הילדה שבי שואלת מה מטרת הקורס. להעיר את האינטואיציה שלנו, לתת לנו... הקורס קיים, הוא קיים. עכשיו, אני חושב שתראי, אני יכול להגיד לך מה שאמרתי בתחילת המפגש, למה עכשיו? הספר הזה נכתב לפני 5 שנים. אני חושב שזה נחוץ מאוד כיום לאנושות מבחינה חברתית, שיותר ויותר אנשים יתעוררו לאינטואיציה שלהם, זה כלי החופש המשמעותי. לחזק אותנו. זה יותר מזה, זה לעורר, זה להזכיר מי אנחנו, כי היום אנחנו ניצבים מול קונפליקטים חברתיים של חופש ועצמאות, וזה לא מספיק ללכת ולהפגין ולצעוק ולחזור הביתה אל הכלא שלך, אלא אתה אמור למצוא את החופש בתוכך, זה החופש האמיתי היחיד שיש. אז זה מבחינתי הסיבה, וסיבה אחרת, זה פשוט כי הגיע הזמן. אוקיי, ענת, את רוצה להגיד משהו? יש לי שאלה קצת, כן, מה ההבדל בין זה לקורס שלך של האינטואיציה? איזה קורס שלי של אינטואיציה? אז זה, לא ניכנס את זה עכשיו, זה שני מקורות מידע שונים, הקורס ההוא של אינטואיציה הוא יותר התחברות פרקטית, בעיקר האדם שצופה לבד ובחברה, ופה הספר הזה, זה ממש תהליך מחקרי, אנושי, מהי אינטואיציה. אוקיי, תודה. הכי טוב לחבר את שני ערוצי הידע, נדבר על זה, אני אכתוב על זה. אני חושב שזה הזמן לעצור. זה קצת מצחיק, שאני תכננתי את השעה כדי להיות לפני שהילדים שלי מתעוררים, אבל הם בחופש פסח, לא מעניין אותם להתעורר בכלל. אז אני אמשיך אל השקט בבית. תודה רבה שבאתם. לגבי תשלום, מי שבמקרה פספס את המסר, יש לכם אפשרות או בכסף רגיל, 50 שקל לשיעור, או 40 מטבעות אהבה, לבחירתכם, ואין התחייבות
משלמים פר שיעור, יש לנו הרבה שיעורים בדרך, תודה רבה, ונשתמע, וספרו לנו סיפורים בקבוצת הוואטסאפ. תודה. זה הקלטה, מי שרוצה יוכל לרכוש את ההקלטה. אוקיי, סטופ ריקורדינג. זהו, שיהיה לכם יום טוב. תודה. להתראות, ואפשר פידבק על השיעור, מי שרוצה שתכתוב בוואטסאפ.